שלא קשור לנושא. מה המקור לתחפושת בפורים? מה המקור לתחפושת בפורים? מה דין תחפושת בפורים? אם מותר, האם זה לכתחילה דיעבד, האם שייך בזה מנהג שקיבלו על עצמם ישראל, דין הוא כמובן כאשר התחפושת כשרה. תשובה, אין שום מקור לתחפושת בפורים, לא במגילת אסתר, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, לא באחרונים. בשולחן ערוך יש דין בהלכות פורים, סעודת פורים, יש דיון תחפושת כשרה לא כשרה. כלומר, איש מתחפש לאישה, אישה מתחפשת לאיש, יש מתירים, יש אוסרים, הרוב אוסרים. אבל יש מתירים. אז... מכאן אתה למד שבפועל התחפשו. אם אין לזה מקור, למה התחפשו? האם יש מקור לאכילת סלט ירקות? לא. אז למה אוכלים? כי זה טעים. למה מתחפשים? כי זה מצחיק, זה הכל. אבל אין לזה, לכן זה לא לכתחילה, זה לא דיעבד, זה כמו סלט פירי ירקות. זה לא לכתחילה, זה לא דיעבד, מי שרוצה מתחפש, מי שלא רוצה לא מתחפש. כמובן, תחפושת כשרה. פעם היה תלמיד התחפש לרב גורן, שהיה רב ראשי, נכנס לרב צבודה, חטף נזיפה קשה מאוד. כי זה כאילו כזה זילות ברב גורן, שאתה מתחפש לרב האם שייך בזה מנהג שקיבלו על עצמם ישראל דינו? לא כל דבר שישראל נוהגים זה מקבל דין. נוהגים ללבוש גופייה. נכון? נוהגים. אז יש דין ללבוש גופייה? לא. נוהגים שיהיה טלפון, נייד. אז יש דין טלפון נייד? לא. כדי שלמנהג יהיה כוח מחייב, כלומר, כפי שמובהר בהלכות נדרים, על ידי הרמ"א, מדין נדר דרבנן, לא מדאורייתא, כי לא אמרו ואמרו אנחנו נודרים, אלא כי ציבור נהג, צריך שיהיה בזה סרח מצווה, קשר למצווה. למשל, יש פוסקים, מתירים משהו, יש אוסרים. הלכה, מתירים. אבל יש אוסרים. אז אם נהגו לאסור, זה אסור. כי יש לזה אחיזה באיזה מצווה. יש לזה חומרה באיזה מצווה. תוספת מצווה וכן הלאה. נהגו, לא יודע מה, לתת צדקה בחנוכה. אז תיתן צדקה, כי זה מצווה לתת צדקה. איפה כתוב בגמרא לתת צדקה בחנוכה? לא כתוב, אבל זה מנהג טוב, צדקה. אז זה מחייב. אבל דבר שאין לו שום סרח מצווה, זה לא מחייב. יכול להיות אפילו שזה עדיין אסור. נהגו לשים פתקים בכותל. אבל אין בזה סכך מצווה. בזה, במה זה מתחיל? הרי הקדוש ברוך הוא לא צריך פתק פקס. אפשר ישירות אס-אמס תפילה בפה. הוא לא צריך.
אבל האורח החיים הקדוש אמר לשים פתק. אז בגלל שאתה עוד לא האורח הקדוש, הוא אמר, לא יודע למה הוא אמר. אין לזה סרח מצווה. זה מנהג נהוג בכל הדתות. גם הנוצרים שמים פתקים, לא בכותל, במקומות שלהם. גם המוסלמים שמים פתקים. למה? הם מותר לשים פתקים. בכותל זה קצת בעיה, אולי זה מבזה את הכותל, שאתה דוחף פתקים, אבל נגיד שלא. אבל אין בזה סרח מצווה. כי אין עניין, אין שום מקור להתפלל לקדוש ברוך הוא על ידי פתקים. אם כן, כל תפילה תכתוב פתקים. או יש שם חור, זורקים כסף בתוך חור שם. אין לזה שום מקור, שום דבר, שום סרח מצווה. ברוך השם לא נהגו, אבל גם אם היו נוהגים. לכן, זה מבואר בספר שכחתי את השם. הספר של הרב צבי שכטר על הלכות הרב סולובייצ'יק, בשלושה הכרכים. איך קוראים לראשון? אולי נפש הרב. נפש הרב, פניני הרב, ויש עוד אחד. כנראה זה בנפש הרב. כשהרב סולובייצ'יק אומר את זה. טוב, הבנו את הנושא של התחפושות. כן? לגבי מה שהרב הזכיר, תחפושת הרב גורן. כן. יש היום ילדים שמחפשים אותם לרב עובדיה. אותו דבר, מה לי רב גורן לא אומר. שום כבוד לרב עובדיה. שרוצים שהילד יהיה כמו הרב עובדיה. אני יודע מה. לא בגלל שהוא מתחפש לרב עובדיה. הוא יהיה כמו הרב עובדיה. זה לא בדיוק ככה, זה מתחפש. מותר לאדם להתחפש לקצין? כן, הוא לא מתחפש. הוא עושה צחוק מהקצין. אדם רוצה להתחפש לאדמו"ר, הוא מתחפש לרב, הוא לא עושה מצחוק. הוא גם מתחפש להמן, וזה לא ולא בגלל זה רוצה להיות המן. אין בדברים האלה הלכות ותחפושות, כן, לא. צריך להיזהר שלא יהיה בזה ביזוי וכו' וכו'. טוב, כן. הרב, זה לא סרח מצווה, כי זה מאוד משמחה יותר התחפושות. אין עניין לגרום לשמחה. לא כתוב בשום מקום שצריך למצוא נתיבים לגרור שמחה. חוץ מי, יין, היין. זה דיון, כי חייבים להתפלל כמו עם בגד מול מלך. ואדם לא יבוא מול מלך עם תחפושת. תחפושת הרב עובדיה זה דווקא טוב. כן. אבל יש פוסקים שדנו בזה ואמרו, שכיוון בפורים נהוג מותר. יש אחד הרב אמר, האם מותר, מצנג רב נתנגד, להתפלל בתחפושת של חסיד. זה מובא בספרים שלי, לא זוכר מי. טוב. נושא שלישי. כאשר נמצאים בסיטואציה, שבה יהודים שאינם שומרים תורה ומצוות, לועגים בפנינו על קיום המצוות והאמונה בתורה, כגון שדיני כשרות זה שטויות, הלכות שבת זה מגוחך, ומסורת ישראל אלו אגדות אורבניות, וזה פרימיטיבי להמשיך לקיים זאת, ואז אנו עומדים נבוכים מול דברים אלו. א', כיצד ניתן ברגעים אלה לחזק את הביטחון העצמי האישי? ב', האם שייך להגיב לדברים? אם כן, איך נגיב? נתחיל בסיפה. האם להגיב או לא להגיב?
ידוע. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע כך, מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. כמו שכתוב, הוכח לחכם וכולו, אל תוכח לץ בין ישנאיך. הגמרא לא זוכר, יבמות, סמך ימל, יבמות. שאם זה לא מועיל, לפעמים לא רק שזה לא מועיל, זה מגרע. הוא עוד יותר ילעג. אז בשביל מה להוכיח? זה לא מוכיחים כדי להוכיח. מוכיחים כדי לתקן. מה שנקרא להיות סוכן שינוי. אמנם במשנה ברורה בשולחן ערוך, סימן תף רש חט. במשנה ברורה, שם הוא נוגע הלכות תוכחו. אומר, אם זה איסור דאורייתא, צריך למחות פעם אחת, לפחות. כדי שלא יהיה פתחון פה, ויגיד הוא לא מחה, סימן שהוא מסכים. יכול להיות. אבל במצבים כאלה, יכול להיות. למחות, כלומר, לא נכון, בסדר. בקיצור, למשל כתוב, שאם מבזים תלמיד חכם, חייבים למחות, במה מציע. ומי שלא מוחה, הוא נתפס על זה שביזו, הוא חלק מהביזוי, הוא חייב למחות. אם עכשיו נתחיל למחות על ביזוי תלמיד חכם, לא נגמור. ובאמת בספר אמרות טהורות, שכתב הרב צבי יהושע מיכל שפירא, שזה בספר צבי לצדיק, בסוף הספר צבי לצדיק, שזה קורות הרב צבי יהושע מיכל שפירא, שהרבו של הרב חרלאפ, שכתב הרב חרלאפ וניסח הרב ציודה, הוא אומר גם אם מבזים תלמיד חכם, לא תמיד צריך להגיב, כי אתה תגיב, הוא עלול לבזות עוד יותר. תגיד לו איך אתה מדבר ככה לתלמיד חכם, איך אני מדבר, עכשיו אתה תשמע איך אני מדבר. אם זה ככה, מה הועלנו? אסור לשתוק. כי אנחנו דנים בזה מצד התודעה. לכן, יש אנשים שמקשיבים, יש אנשים שלא מקשיבים. אם הוא לא מקשיב, בשביל מה לדבר? אם הוא מקשיב. אם אתה לא יודע אם הוא מקשיב או לא, אפשר לשאול אותו. אתה גם מעוניין להקשיב? או לא מעוניין להקשיב? נראה. ככה נוהגים באמריקה. Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר על זה? לא רוצה לדבר על זה. הוא לא רוצה לדבר. בסדר. עכשיו, איך האדם צריך להגיב? קודם, צריך לצאת משם. מה אתה נשאר שם מקשיב דברים כאלה? לא חייבים דווקא לצאת בצורה הפגנתית, בדחיקת דלת. הולך לשירותים, הולך לטלפן, באמצע. יוצא ככה, בסדר. או שמשתה, יוצא. לא חייבים לעשות מריבה חבל על הזמן. אסור לשמוע. כמו שיש איסור לדבר, יש איסור לשמוע, אסור לדבר לשון הרע, אסור לדבר ניבול פה, אסור לשמוע ניבול פה, אסור לשמוע לשון הרע, אסור לשמוע דברי כפירה וביזיונות, אסור. לכן, לצאת. אם הוא לא יכול לצאת, כי זה במעלית, כי הוא קשור בבית הסוהר, כי לא יודע מה, אז, צריך לדעת שכל זה הבל. מה נעשה? אנשים שאומרים הבלים תמיד היו. ליצני הדור. היו בזמן אברהם אבינו ליצני הדור. אמרו, יצחק אבינו הוא לא מאברהם אבינו.
הוא מאבי מלך, עובדה, היא לא הייתה בהיריון, ועכשיו זה, זה, זה. נולד יצחק אבינו עם בדיוק הפנים של אברהם אבינו. השתתקו ליצני הדור, מצאו משהו אחר. אז תמיד יש ליצנים. כתוב בספר מסילת ישרים. ליצנות זה דבר קשה, כי הוא לא מקשיב, הוא לא מקשיב. בעלי המוסר אומרים, ליצנות אחת דוחה 100 תוכחות. הוא אבוד הליצן, אומר המסילת ישרים, הוא לא מקשיב. הוא עושה צחוק מכל דבר, ולכן נכון הוא שפטים. רק מכות יכולות להציל אותו. אז תמיד היו ליצנים, ויהיו ליצנים. הליצן עושה צחוק, זה סימן שאין לו מה לומר. אז הוא צוחק. אם היה לו לומר, דבר לעניין. מי שדבר לו לעניין, סימן שאין לו מה לומר לעניין. אמנם כתוב שליצנות האסורה, מסכת מגילה, סוף פרק ג', ליצנות עד עבודה זרה מותרת. כמו אליהו הנביא, שלועג, תצעקו. אולי הוא לא שומע, אולי הוא נח. קרא בל, מלט נשא. מסע מלא. אולי האל בל הוא בשירותים. והוא יש לו עצירות. הוא לא מצליח למלט את המסע. קרה, הוא קרה בשירותים. אולי האל שלכם לא שומע אתכם כי הוא בשירותים. אז זה לעג. נכון. ליצנות עד עבודה זרה. הגמרא בסנהדרין מדברת מה היו עושים עובדי עבודה זרה. אז לעומת זה, הליצנות עד עבודה זרה, זה מאוד נקי וטהור, לעומת שבפועל את הדברים המגעילים והנוראים והמושחתים והמרושעים שהם היו עושים. כלומר, הסנהדרין בסוגיה של יש משנה עובד עבודה זרה, תיאורים נוראים. וגם מאן דסני שומני, שמועתו שנואה, הוא חוטא בעריות וזה. אז כדי ללחם, אפשר גם על ידי ליצנות. אבל אין פשוט, ליצנות זה אסור. מי שלועג, שיביא נימוקים. אתה טוען שכשרות זה שטויות, תוכיח. אתה טוען שהלכות שבת זה מגוחך, תוכיח. אתה טוען שמסורת ישראל זה אגדות אורבניות כמו שטויות, פרימיטיבי, תוכיח. זה מה שצריך לומר. מה אתה אומר דברים בלי להוכיח? אבל יש אדם, אז לך תחיל, אם הוא מקשיב, לענות, אם לא מקשיב, לצאת. אי אפשר לצאת. כי אתה, לא יודע, מקום עבודה, תפסיד עבודה. אבל בי שהוא דן בזה בספר חפץ חיים, האם מותר לי לעבוד במקום שכל הזמן שומעים לשון הרע? לא, צא ממקום העבודה. אבל אני אפסיד, תפסיד. אין היתר לעשות עבירה כדי למנוע הפסד כסף. עבירה זה רק מותר משום פיקוח נפש, לא משום פיקוח כסף. קל וחומר פה שזה אפילו לא הפסד, זה מה שנקרא מניעת רווח. אתה ותעבור, המקום עבודה. אבל אנחנו אומרים שזה באקראי. בסדר, שיצא, לא יכול לצאת. שיחשוב באותו הזמן מחשבות של קדושה ושל אמונה, ולא לא יקשיב. יש הבדל בין לשמוע ולהקשיב. לא יקשיב. כמו שיש הבדל בין לראות ולהביט. מכוון, לא מכוון. לשמוע ולהקשיב. שלא יקשיב. וידע, איך אומר מסילת ישרים, ילעג להם בחזרה. לא חייבים ללעוג בעל פה, אפשר ללעוג בפנים. או לרחם, רחמנות על האנשים האלה. זה רחמנות.
הם מסכנים מהאנשים האלה. אין להם כשרות, אז הם תמאים. אין להם שבת, אז הם פושעים. אין להם מסורת ישראל, הם ריקים. הם אנשים מסכנים. זה רחמנות. חז"ל אומרים, אפילו, מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. למה? מסכן. אמרו החסידים, אדם שאסור לרחם עליו, איזה רחמנות זה. אדם שאסור לרחם עליו, זה הכי זקוק לרחמים. רחמונס, אמרו, רחמונס, אדם שאסור לרחם עליו. לא, הכוונה, הוא עושה שטויות. הוא אומר, תביא לי חבילת סיגריות. אבל הרופא אמר, אסור לך, תרחם עליי. אסור לך לרחם עליו. זה לא רחמנות, זה חוסר דעת. בסדר, אז יש אנשים ניצנים, ותמיד היו, ותמיד יהיו. לא צריך לשים לב. אם אדם אלא מה? צריך להרוויח. הוא אומר שכשרות זה שטויות. הזדמנות. ילמד בספרים, למה צריך כשרות? ילמד ברמב״ם וברמב״ן, ולמה צריך כשרות? זו שאלה טובה. נותן ממצוות. שבת זה מגוחך. ילמד למה צריך שבת? שאלה טובה. אגדות חז"ל, זה סתם פרימיטיבי? או תלמד מהר"ל, תראה. כל דבר צריך להשתמש בו לטובה. העיר, תשומת ליבי, כן, נראה, כן. אז זה דיברנו קודם. אם עקב זה הוא יתפרץ עוד יותר, אז לא. אבל אם לא, צריך למחות. גם במצב שכל בן אדם קם ואומר? מה זה כל בן אדם? שמצוי הדבר שבן אדם קם ואומר משהו על רב. שזה כאילו נעשה דבר זו לצחוק על רב. אתה אומר, אם זה דבר רגיל, האם צריך למחות? עוד יותר למחות. אם זה דבר יוצא דופן, טוב, נו, החליק וזה. אבל אם זה נעשה תופעה, אז קל וחומר צריך למחות. מה? אבל זה דיברנו קודם. אם הוא שומע, אז בשביל מה? הוא עלול, או אז, שני סוגים. אם הוא לא ישמע ויתפרץ יותר, אז לא. אם הוא לא יתפרץ, צריך למחות. כמובן צריך לדעת איך מוחים. למחות זה מצוות תוכחה. צריך לדעת איך מוכיחים. צריך להוכיח בצורה שמועיל. ואם הוא לא יודע, אז שלא יוכיח. אז מה יהיה? צריך לומר, בקיצור, אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. אמרנו. לא צריך לומר לו, אתה טיפש וכולו. אני לא מסכים. וכולו, לא צריך להטיף לו מוסר, זה לא לכבודך. אם אדם לא יודע, אם הוא יודע, איך אפשר, נכון. צריך בחוכמה להוכיח את השני. אם הוא לא יודע, יגיד בקיצור. אני לא רוצה להתערב בנושא, אבל אני לא מזדהה עם מה שאתה אומר. כן. הרב אמר שצריך לענות בחוכמה, להגיד תוכיח ולהסביר. מה פירוש זה מביא אי נוחות? לא, מה ש... מה הכוונה מביא אי נוחות? מה שמביא אי נוחות כששואלים את זה, כשמישהו אומר לו... כששואלים את מה? כשאומרים, למה אתה שומר על כשרות, זה לא הגיוני. אז בסופו של דבר, כמה שנלמד לבן אדם שאין לו אמונה, והוא באמת לא מצליח ליצנות, הוא פשוט לא מבין מה קורה. אתה מדבר על מי שלועג. אז אני אומר, רגע, לא הבנתי מה שאתה אומר. אתה אומר, מי שלועג, לועג מתוך אי נוחות. לא. אז לא מבין מה אתה מדבר. עוד פעם. אני אומר, מי ששומע, יש לו אי נוחות. נכון. בגלל
שאין לו מה לענות, ואפילו נכון? אם נלמד 100 שנה, כן. בסופו של דבר אין דברים הגיוניים ולוגיים לענות, בגלל שלשמור כשרות ושבת, זה לא דברים, זה לא, אין לזה שום אינטרס רפואי. כן, אז מה, אתה אומר שהוא חש אי נוחות כי הוא לא יודע מה לענות. כן, ואז הרב אמר שצריך כן ללמוד ומתוך כך לענות. לא, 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 זה לא מה שאמרתי. הוא שאל איך להתחזק, אז אמרתי, הוא מתחזק עקב השאלות, השאלות הן טובות, אמנם הניגון הוא לא טוב, אבל השאלות הן טובות. הוא שמע את השאלה, ילך, ילמד את הנושא בשביל עצמו, זה מה שאמרתי, לא בשביל לענות. טוב, עוד שאלות? האם מותר למחות מחאה שהיא שקטה, כלומר נגיד לא לדבר איתו? זה משהו אחר, אתה אומר לנתק קשר, אפשר לומר לבן אדם, אם אתה ממשיך ככה לדבר, אני לא מדבר איתך יותר, אפשר, למה לא? אבל כל זה תלוי בנסיבות, כי הרי אסור להקשיב דברים כאלה. לא טוב, השם יעזור. Thank you.